טוב אורנה, עינב, מתן, והאיש, והאיש שביום שבת התערב איתי שאני לא אצליח לסיים את התוכנית עם קול, ואתמול בבוקר התקשר מיילל כמו ילדה בת 3 ואמר, אני חולה, אני לא בא. מוכנים להתחיל? כן. לפני שאתם מתחילים עם הסאטירה הזאת שלכם, חשוב לי מאוד להגיד שבדמוקרטיה מותר לבקר כל אחד, ולא כל ביקורת היא הסתה. הבקשה היחידה שלי היא שהביקורת תעשה בצורה עניינית ומכבדת, בלי שלטים, כמו זה שראינו במוצ"ש בהפגנה בפתח תקווה, שבו הוצגה תמונה של חברי הכנסת ביטן ואמסלם ליד תמונה של שני קופים. זה צילום מרחוק. אם מתקרבים, אפשר לראות גם את בני בגין, שכמה ימים קודם אמסלם וביטן סתמו לו את הפה. בליכוד הזדעזעו מאוד, כמובן, מהשלט הזה. מדמים את חברי הכנסת שלנו, את ביטן ואמסלם, ל... צמד קופים. כינו את דודי אמסלם ואת חק ביטן קופים. דברים נוראים כמו הצגת חברי כנסת כקופים. ארצות קצה של זאת יש לך אבל הוא לא דיבר על באמת. הוא דיבר בו רבותיי. היי, היי. ביקורת עניינית ומכבדת. אנחנו נגד השפעות חברי כנסת לקופים. זה לא ההומור שלנו, וגם לא לכלבים, כמו שיאיר לפיד עשה. תקרא לשני הרוטוויילרים שלך, לביטן ולאמסלם. ואנחנו מצטרפים לקריאת אנשי הליכוד והקואליציה בכלל. ביקורת צריכה לעשות בצורה עניינית ומכבדת ומנומסת, ובלי השוואה לקופים או לכלבים. אנחנו בני אדם. אנחנו לא חיות. כן, אבל... אנחנו לא חיות, אבל אני עדיין יכול להבין למה מתנהגים אלינו כמו חיות. בכל זאת, השמאל הוא קצת כמו תרנגולת. הוא איבד את הראש ב-95, אבל הוא רץ, הוא סתם מכיוון. אנחנו לא חיות, אבל אם אנחנו לא חיות, למה מירי רגב רוצה לשלוח את התאגיד להסגר בגלל שהיא לא מצליחה להשתלט עליו? ביבי הוא קצת טורקי, הוא גם חוזר על אותם משפטים כבר שנים, הוא גם איזו תקופה ישב על הכתף של רב החובל שמרון, וגם אין לו בעיה לחרבן על עיתון כשצריך. אנחנו לא חיות, אבל אם תגרדו לבצלאל סמוטריץ' מאחורי האוזן, אז הרגל שלו תעשה את הקטע הזה שהיא בועטת נורא נורא מהר בערבית. אנחנו לא חיות, אבל כשביבי שומע ציפי חוטובלי מתראיינת בארצות הברית, הוא צועק לה, ארצה! ארצה! בואי ארצה! בואי ארצה. ארצה. אני חושב שהמשחק מילים מובן. אני חושב ש... אנחנו חיות, אבל איכשהו אבי גבאי, הוא קצת מזכיר את הדינוזאור הזה מהסרט פארק היורה, שבהתחלה אתה מסתכל ואומר, אה, איזה חמוד, הוא יכול להנהיג את השמאל, ואז פעם... לא נראה! הוא ימני! הוא ימני! ראיתי את ההתחלה של הסרט הזה שמנסים לשבט אותו מה-DNA של רבין וזה משתבש. אנחנו לא חיות, אבל הימין כן הביא את השמאל לסכנת הכחדה, ומדענים אפילו ניסו לשים שני שמאלנים בכלוב כדי שיתרבו ויצילו את הגזע שלהם, אבל הם כזה, לא, אני ג'נדר קוויר, אני מגדיר את עצמי כמו דבר שנמשך רק לבלמים אדומים ממולאים באמת. אנחנו לחיות, וזה מקרי לגמרי שכל פעם שזהבה גלאון בכנס צועקת, מי איתנו? שומעים צרצרים. לא חיות, אבל כל פעם שהחקירה נגד ביבי קצת מתחממת, הוא נודד לאירופה. דודי אמסלם הוא לא חיה, אבל איכשהו יש לי את התחושה שהוא בקע מדוד ביטן. איפה הוא היה עד עכשיו? עכשיו, הוא פתאום הופיע, והוא גם... הוא הולך אחריו לכל מקום. כאילו, כמו האמא שלו. דבר ראשון שהוא ראה אמא, וטק... מה, ראית? ראית? ראית את הסרטון ביוטיוב שביטן כזה מעביר אותו מעבר חצייה? כן, שהוא עוצר את התנועה. מרגש. זה ממש לא מצחיק כמו מדסס או כפייה. גם להשוות מישהו לקוף, זאת הסתה מאוד מאוד מסוכנת. מישהו מעורער בנפשו יכול לקחת את זה ברצינות, לחכות אחר כך ליד הבית ולנסות אליך שמפו. אנחנו לא חיות, כן, אבל אז למה דוד ביטן סירס את בני בגין? גם חבל, הוא היה גזעי, מיחוס טוב, עוד היה אפשר להוציא אותו לארבעה. אנחנו לא חיות, אבל דוד ביטן הוא גם מתנגח בבני בגין, והוא גם נהם עליו. אז יש לי ש... אני לא יודעת, אני בדילמה, האם הוא אייל או חתולה. זה מזכיר לי שמריץ' וראץ' יוצא ריץ' ראץ', ומאייל וחתולה, אייתולה, שזה תואר עולה.
לאן זה הולך. לא ראיתי אותה, טול הבא. גם ההורים שלי לא ראו לאן זה הולך. אני חושב שההורים שלך כן ראו לאן זה. כשהם ראו את המשאית השנייה האחרונה בחצר שלך. הדילמה, יש לך עוד, עוד. If you see this truck walking, don't come knocking. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. השלט נגד ביטן ואמסלם, שאיש אחד תלה בהפגנה אחת בפתח תקווה, הוא מעליב ומרגיז. מאוד מאוד מעליב ומרגיז. כמעט כמו התגובות. עד לאן יכולה להגיע הצביעות של השמאל? הפעם קראו וכינו את דודי אמסלם ואת חק ביטן קופים. דברים נוראים כמו הצגת חברי כנסת כקופים. שום תגובה. אז לכל המטיפים לנו, החגיגת הצביעות שלכם, המוסר הכפול שלכם מתגלה, פשוט זועק לשמיים. מדמים את חברי הכנסת שלנו, את ביטן ואמסלם, לצמד קופים. ואף אחד לא פוצה פה ומצפצף. כמובן לא תיפתח חקירה, לא על הסתה, לא על העלבת עובד ציבור. ומאתמול בערב גם קופים. אבל אי אפשר בשם הדמוקרטיה להגחיך את השיח הציבורי, להנמיך אותו, לבזות את האחר, ולקרוא בכינויי גנאי למי שאינו חושב כמוך. אהה. אחד אחרי השני התייצבו בכירי הליכוד אחרי ההפגנה בפתח תקווה ודיברו על צביעות ומוסר כפול, על ביזוי השיח הציבורי, על הסתה והעלבת עובדי ציבור, וכולכם יודעים מה בא עכשיו, נכון? אם אני מבין נכון מה שאתה אומר, השבק בעצם הם קצת פחדנים. אני אומר את זה במפורש, כן. אתה לא צופרש אותי. מה אתה חושב על המשפט הזה? איזה קשקוש של איזה שמאלני הזוי. על בגץ צריך להרים כף של טרקטור D9. עולם התרבות הוא כפוי טובה. ולא בא לי לעבוד בשביל כפויי טובה. דפוס תחת, צבוע וכפוי טובה. חושבים שהם יודעים הכל. תחנים חלקם, צבועים. רוחי לרזה. יא חיינה. איך אומרים, מדמנת העיתונות, התקשורת. ואם יש עורבה שצריך לנקות כי היא מלאה סליחה לביטוי בחרה, זו פרקליטות המדינה. ואת זה אומר חבר כנסת שהוא, סליחה על הביטוי, אורן חזן. לא איזה שלט אחד של איש אחד בהפגנה אחת, אלא חברי כנסת מהקואליציה, שרים, ראש ממשלה. ככה הם מדברים. ואתם יודעים מה אומרים, נכון? מי שגר בבית מזכוכית, שלא יעלה עליו עם D9.